בוקר טוב. זה הדבר הראשון שאמרתי לעצמי שקמתי לזריחה הזאת. לא ידעתי מה הולך לצפות לי. יצאתי מההוסטל ב-6 בבוקר. מי היה מאמין שאני אזכה לתעד את אחת התופעות טבע הכי מדהימות שיש בארצנו. גלישת עננים. זה פשוט היה חוויה בלתי נשכחת. איך המפל נוצר, אתם בטח שואלים? כאשר אוויר לח וחם, אשר נוצר מעל הים, מגיע ממערב עם הרוח ונכנס לאוויר הקר והיבש של המדבר, בגלל שמעל יש אוויר חם ויבש, הערפל לא יכול לעלות למעלה, ונותר לו רק לגלוש מהמצוק למטה, במפלים לבנים מריבים. איך לא נולדתי ענן? למה אני לא ענן? מזל שיש לי את ירמי. איך הייתי יכול לתעד כאלה נופים לירמי? תמיד חלמתי להיות ענן. אז תהנו מהגלישת הננים הזאת. למה אין כדורים פורחים בירוחם? אני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד כלכלי לכדורים פורחים בירוחם. בינתיים מסתפק ברחפנים.